כנראית מסטודיו מלכי שוארט, ואני שמחה ונרגשת להציג בפניכם את חוטי נוץ החדשים היפהפיים של חברת סופרקיט, לצד חוטי מלגה הוותיקים והאהובים. מעבר ליופיים של החוטים, שימו לב שכל חוטי סופרקיט מאושרים בתקן סטנדרט 100 by אקוטקס. תוכלו לראות בגב החווק את סימן הפרפר של סופרקיט ואת הסימון של תו התקן. מה זה אומר בעצם? סטנדרט 100 של אקוטקס הוא תקן איכות עולמי למוצרי טקסטיל ששם דגש על הבטיחות והבריאות של כולנו. התקן מבטיח שהחוט נבדק ואינו מכיל מוצרים רעילים ומסוכנים שיכולים לפגוע בכם או בסובבים אתכם. בנוסף, תמצאו על החווק תיאור פשוט להבנה בעברית הכולל את מרכיבי החוט, משקל ואורך אשר יעזרו לכם לבחור את החוטים המתאימים. תוכלו לראות את שילוב החוטים נוץ ומלגה בסל גדול במיוחד שסרקתי. גובהו כ-40 סנטימטר ורוחבו ועומקו כ-36 סנטימטרים. זהו סל שמורכב מ-4 ריבועי גרני, תחתית ריבועית ושתי ידיות. אם אתם יודעים לסרוג עיני שרשרת חצי העמודים ועמודים, אתם יותר ממוזמנים להצטייד בהדרכה הכתובה שלנו, לינק אליה מוצב בתיבת תיאור הסרטון, ולהצטרף אליי ללמוד כיצד לסרוג אותו. קנה המידה אינו קריטי לפרויקט, נציין כי אורך צל הריבוע כ-36 סנטימטרים. החומרים הדרושים הם שתי חבילות מחוטי נוץ, עשיתי שימוש בצבע 85-297. מחוטי מלגה אנחנו זקוקים לשלוש חבילות בצבע צהוב 64-128 ושלוש חבילות בצבע שמנת 64-134. מסרגות קרושה 6-7 מילימטרים, מחט לתפירה והחבאת חוטים, סמנים, סיכות תפירה ומספריים. סיבוב ראשון. נתחיל ביצירת טבעת קסם. כל אחד יכול ליצור אותה בדרך שהוא מכיר ואוהב. אני אצרף לינק לתיאור הסרטון למי שזקוק לטבעת קסם בהילוך איתי. נוסיף שתי עיני שרשרת ונסמן את עין השרשרת השנייה, את החלק השמאלי שלה בסמן. בצורה כזו. כעת אני מוסיפה עוד שני עמודים פנימה לתוך הטבעת. ומכאן ואילך אנחנו נסרוג שלוש חזרות. אחת מהן הראשונה נסרוג יחד. שתי עיני שרשרת שמהוות פינה. ועוד שלושה עמודים לתוך הטבעת. אחד, שניים, ושלושה. אז זו חזרה שלנו. היא כוללת שתי עיני שרשרת ושלושה עמודים לתוך הטבעת. כל אחד יחזור על זה עוד פעמיים כך שיהיו סך הכל שלוש חזרות, ונחזור כדי לסיים את הסיבוב הזה ביחד. נוסיף עין שרשרת אחת, וכעת אנחנו נסרוג למקום שסימנו לעין השרשרת השנייה חצי עמוד. נמתח את זנב טבעת הקסם, ובואו נראה מה קיבלנו. יש לנו כאן בעצם ריבוע שמכיל 4 מקבצים של 3 עמודים, ו 4 פינות, 3 מהן של שתי עיני שרשרת, ורק הפינה האחרונה מכילה עין שרשרת אחת וחצי עמוד אחד. זה היה הסיבוב הראשון. סיבוב שני. נחלץ את הסמן, נסרוג 3 עיני שרשרת שמהוות עמוד ראשון, ונסמן את עיני שרשרת השלישית. אגב, פה יש לנו 3 עיניים ולא 2 כמו בטבעת קסם, משום שטבעת הקסם כללה כבר איזשהו כישרון קטן שאלה אותנו לגובה שלא חייב עוד עין שרשרת אחת. כעת מה שאנחנו נעשה, אנחנו נסרוג פנימה לתוך הרווח האחרון של הסיבוב הקודם, עוד שני עמודים, שהם מכסים בעצם את חצי העמוד של הסקירה של הסיבוב הקודם. ומכאן ואילך אנחנו נחזור על רצף 3 פעמים.
אנחנו נסרוג לכל אחת מהפינות, שלושה עמודים, שתי נשר שרת ושלושה עמודים. בואו נראה חזרה אחת. פינה הבאה זה פה. עמוד ראשון, עמוד שני, עמוד שלישי. שתי נשר שרת. אני קצת עשית את העמודים ימינה שיהיה לי נוח. ועוד שלושה עמודים פנימה, לאותו הרווח. באותו האופן נסרוג בפינה הבאה ובזו שאחריה. שוב, שלושה עמודים, שתי נשר שרת שלושה עמודים, וגם פה, ונתראה כדי להראות כיצד אנחנו סוגרים את הסיבוב הזה. נסיים בשלושה עמודים שיסרגו לתוך הרווח הראשון בו התחלנו לסרוג. אחד, שניים ושלושה. ונסגור בעזרת N שרשרת אחת וחצי עמוד שיסרג לעין השלישית המסומנת בצורה כזו. קיבלנו ארבע פינות שמורכבות, כל אחת משני מקבצי שלושה עמודים ו-N שרשרת ביניהם, ורק בפינה האחרונה יש לנו רווח לא של שתי N שרשרת אלא של N שרשרת אחת וחצי עמוד. כך סיימנו את הסיבוב השני. סיבוב שלישי. נחלץ את הסמן. נסרוג שוב שלוש עני שרשרת. ונסמן את עני שרשרת השלישית משמאל. שני עמודים לאותו הרווח האחרון. אחד ו... שתיים, ושוב הם מכסים בעצם את חצי העמוד איתו סגרנו. וכעת אנחנו נסרוג גם שלושה עמודים לרווח הבא. הסריגה נעשית עד סיבוב 10, בעצם תחת הרווחים שלנו, בין העמודים או בפינות. אז יש לנו במקום הבא שלושה עמודים, אחד, שניים ושלושה, ומכאן ואילך אנחנו נסרוג שלוש חזרות. אנחנו נסרוג בכל פינה שלושה עמודים, שתי נשר שרת שלושה עמודים, וברווח הבא שלושה עמודים. ואנחנו נחזור על זה פעם אחת, פעם שנייה, פעם שלישית, ונשוב כדי לראות איך אנחנו מסיימים את הסיבוב הזה. נסרוג שלושה עמודים לרווח הראשון בו התחלנו לסרוג את הסיבוב. אחד, שניים ושלושה. ונסיים בעין שרשרת אחת וחצי עמוד שיסרג לעין השרשרת השלישית המסומנת. אז מה קיבלנו קיבלנו פה ארבע פינות שמורכבות משני מקבצים של שלושה עמודים ועין שרשרת ביניהם, וארבעה מקבצים של שלושה עמודים. אז זה היה הסיבוב השלישי. נחלץ שוב את הסמן ונסרוג את הסיבוב הרביעי את תחילתו ביחד. שלוש עין שרשרת, שוב מסמנים כמובן את עין השרשרת השלישית, ועוד שני עמודים לתוך הרווח האחרון של הסיבוב הקודם, מה שמכסה שוב על חצי העמוד. ועכשיו יהיו לנו שני רווחים שבהם אנחנו נסרוג שלושה עמודים. זה אחד, שניים ושלושה, שזה בעצם הרווח הראשון. ושוב שלושה עמודים גם לרווח הבא. ומכאן והלך אנחנו נסרוג את הרצף הבא שלוש פעמים. לפינה שלושה עמודים שתי נשר שרת שלושה עמודים, ולכל אחד משני המקומות הבאים, משני הרווחים הבאים, שלושה עמודים. ושוב פינה ושלושה עמודים.
פינה ושלושה עמודים, ונראה איך אנחנו מסיימים את הסיבוב הזה. לאחר שלושת החזרות שלנו, שוב שלושה עמודים לרווח הראשון בסיבוב, עמוד ראשון, שני ושלישי. אין שרשרת וחצי עמוד למקום המסומן, ועוד אין שרשרת אחת לביטחון ונשלוף מהתפר בצורה כזו. כך שבסיום הסיבוב הזה, הסיום הסיבוב הרביעי, יש לנו ארבע פינות שמורכבות, כל אחת משני מקבצי שלושה עמודים ואין שרשרת ביניהם, ושמונה מקבצים, סליחה, של שלושה עמודים. אחד, שניים, שלושה, ארבעה, חמישה, שישה, שבעה ושמונה. כעת אנחנו נחלץ את הסמן, נחביא את החוטים, כל אחד בנפרד, ונחזור כדי להראות איך אנחנו סורגים את הסיבובים הבאים. נהפוך את ריבוע הגרני שלנו, ואת שלושת הסיבובים הבאים, סיבובים 5 עד 7, אנחנו נסרוג מהכיוון הזה. אנחנו עושים את זה כדי להימנע מיצירת אוזניים לא יפות בפינות. זה מאזן את העבודה, ואתם תראו שבסיום הסריגה הריבוע שלכם יהיה ריבועי ויפה. אז אני בוחרת את הקרעית באחת הפינות ומכניסה לתוכה את המסרגה, לוקחת חוט, ואת הקצה, משהו כמו 10 סנטימטר, אני מעבירה מעל החוט שמחובר לחבילה ומגולגל לי על היד, וסורגת אין שרשרת אחת ועוד שתיים. אז סך הכל יש לנו פה 3, הראשונה שימשה להתחברות, והשתיים הבאות הם התחליף לעמוד יחד איתה, ואני מסמנת, כמו שעשיתי עד עכשיו, את עין השרשרת השלישית. שני עמודים נוספים לאותו הרווח, ומכאן ואילך אין שום שוני מהסיבובים הקודמים. ולכן אנחנו נפסיק לסרוג בעצם ביחד, אני רק אסביר בגדול מה אנחנו הולכים לעשות. בכל אחד מהרווחים, ואתם יכולים לראות שבכל סיבוב שאנחנו סורגים, נוסף עוד רווח אחד. אם מקודם היו לנו 2, עכשיו יש לנו 3. אנחנו הולכים לסרוג בכל אחד מהם 3 עמודים, ובפינות כרגיל, 3 עמודים, שתי עיני שרשרת, 3 עמודים. ושוב, מקבץ של 3 עמודים, מקבץ ומקבץ, ופינה. ושוב, מקבץ של 3, 3. ופינה, מקבץ של 3, 3, וכאן בפינה אנחנו נוסיף עוד 3 עמודים ואין שרשרת אחת, ונסגור בחצי עמוד לאין השרשרת השלישית המסומנת. זאת אומרת, שיטת הסריגה נותרת בעינה, ואנחנו נשוב לראות כיצד אנחנו בעצם מחברים את הצבע הבא בסיבוב שמיני. לאחר שסיימתי לסרוג את סיבובים 5, 6 ו-7, סגרתי באותו האופן, כלומר אחרי אין שרשרת וחצי העמוד שחתמו את הסיבוב, יצרתי עוד אין שרשרת אחת לביטחון, שלפתי מהתפר והחבאתי את החוטים, וכעת אני הולכת להפוך שוב ולחזור לצד הימני. הצד הימני הוא זה שבו אני רואה בצבע הצהוב את העמודים בצד היפה שלהם. ושוב אני אתחבר, כמו שעשיתי קודם, לאחת הפינות, לא משנה לאיזה. אני מכניסה את המסרגה פנימה לפינה, לוקחת את איכות, משאירה כ10 סנטימטרים, מעבירה אותה מעל החוט שמחובר לחבילה ומגולגל לי על היד, אין שרשרת, ועוד 2, מסמנת את אין השרשרת האחרונה השלישית ביניהם, מוסיפה עוד 2 עמודים פנימה, וסורגת את 2 הסיבובים הבאים בדיוק באותו האופן. כלומר, לכל אחד מ-1, 2, 3, 4, 5, מששת הרווחים הבאים מקבצים של 3 עמודים, ובפינות 3 עמודים, שתי עיני שרשרת 3 עמודים,
מסיימת כמובן בשלושה עמודים נוספים לפינה הזו, אין שרשרת וחצי עמוד. יהיו לנו שני סיבובים נוספים כאלה, זאת אומרת, זה הסיבוב הבא, עוד סיבוב אחד אחריו, ובסיבוב העשירי אנחנו נתראה כדי להראות איך אנחנו סורגים אותו, הוא קצת שונה מהסיבובים הללו. את הסיבוב העשירי אנחנו נתחיל באותו האופן. נסרוג שלוש שני שרשרת, נחלץ את הסמן ונשים אותו בין השרשרת השלישית, ונוסיף שני עמודים לפינה. אבל מכאן ואילך אנחנו לא נסרוג בין הרווחים, אלא ממש על העמודים. זאת אומרת, כל עמוד יזכה לביקור. אם יש לי כאן 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 מקבצים של שלושה עמודים, יהיו לנו כאן 27 עמודים, 9 כפול 3, לאורך כל הצלע הזו. בפינות אנחנו לא נסרוג שלושה עמודים, שתי נשר של שלושה עמודים, אלא 5 עמודים. כעת מה שצריך לזכור זה שבכל פעם אנחנו נסרוג לכל אחד משלושת העמודים במקבצים, עד שנגיע לפינה. בפינה אנחנו נסרוג 5 עמודים. אז נתחיל קודם כל כאן. מה זה כאן? בעין השרשרת השלישית שנסרג לתוכה בעצם מקודם חצי העמוד. אז אני מכניסה פנימה את המסרגה וסורגת את העמוד הראשון על הצלע. ועכשיו עוד עמוד, שימו לב שהעין הזו נוטה קצת למטה, זה העמוד השני וזה העמוד השלישי. כל אחד מאיתנו יסרוג על כל אחד מהעמודים האלה עמוד, ובפינות 5 עמודים, עד שנגיע לפינה האחרונה, ואז אנחנו נראה כיצד אנחנו מסיימים אותה. בסיום הסיבוב נסרוג לרווח הראשון, לפינה הראשונה, עוד 2 עמודים. כלומר, סך הכל יהיו לנו כאן 5 עמודים. אז עמוד ראשון ועמוד שני, וכעת אנחנו נסגור במה שאנחנו קוראים לו עין מדומה. אני גוזרת ומשאירה משהו כמו 15 סנטימטר ושולפת את החוט מתוך התפר. בעזרת מחט אנחנו ניצור את העין האחרונה. במקרה הזה, למרות שסימנתי את עין השרשרת השלישית, אני לא אסרוג לפה. אני אכנס דווקא לעמוד הבא, לא לעין השרשרת השלישית, אלא לעמוד הבא תחת כולו. וזו בעצם העין הקדמית של העין האחרונה שאני יוצרת. ואני חוזרת מקדימה לתפר האחרון, ממנו יצא החוט, אבל לא תחת כל התפר, אלא רק לעין האחורית ולחוט האופקי שנמצא מאחור. ואם אנחנו נמשוך בעדינות, זו העין החדשה שאנחנו יוצרים. ומה שנותר לנו זה להחביא את החוט בצד השני של העבודה, ובזאת אנחנו סיימנו, ואנחנו צריכים לסרוג כמובן עוד 3 יחידות כאלה. עבור בסיס הסל אנחנו ניצור סליפ נוט ונסרוג 32 עיני שרשרת, ונחזור כדי להראות איך אנחנו סורגים עליהן את השורה הראשונה. אחרי שסיימנו לסרוג את 32 עיני השרשרת, אנחנו נתחיל לסרוג 31 חצי עמודים, החל מעין השרשרת השנייה מהמסרגה, אבל אנחנו לא נעשה את זה למקומות הרגילים, אלא לבליטות האחוריות של עיני השרשרת. כשאנחנו סורגים לבליטות האחוריות של עיני השרשרת, אם נביט מהצד הימני, נראה שהעין בכלל לא נפגעת.
אז אם העין של המסרגה אינה נחשבת, וזו העין הראשונה מהמסרגה וזו השנייה, כשאני אהפוך, אני אקח את הבליטה האחורית של אותה העין, וכדי לוודא שאני באמת בבליטה האחורית, אני אהפוך לצד השני, ואוודא שהעין מקדימה לא נפגעה. ועכשיו אנחנו נסרוג את חצי העמוד הראשון שלנו, ונמשיך ונסרוג את כל 31 חצאי העמודים שלנו עד סיום השורה. בסיום מלאכת סריגת השורה הראשונה, אנחנו נסרוג אין שרשרת אחת ונהפוך. שורה 2, אנחנו נסרוג 31 חצאי עמודים החל מהתפר הראשון. זה התפר הראשון. ואם אנחנו לא יודעים בדיוק היכן הוא, התפר האחרון בשורה הקודמת הופך להיות בעצם התפר הראשון בשורה החדשה. זה חצי העמוד הראשון. אני ממליצה מכאן ואילך לסמן כל תפר ראשון בשורה, כדי שלא נטעה ובקצוות נסרוג במקומות הנכונים. ומכאן ואילך, תפר מתחת לכל תפר עד סיום השורה, ואנחנו צריכים שיהיו לנו בסך הכל 38 שורות כאלה. נניח את העבודה כשקצה החוט בצד שמאל, ואז בכל פעם שאנחנו נראה שורה של בליטות, נוכל להסיק שסרגנו שתי שורות. כלומר, זו שורה שנייה וזו שורה רביעית. ואם נביט על בסיס הסל שלנו, אז תדמיינו שכאן יש את החוט הקצר, אני פשוט כבר הכבאתי אותו, אבל רק כדי שנראה ראה יותר גדולה ונתרשם משיטת הספירה, אז זו שורה ראשונה של בליטות, אז יש לי כאן שתי שורות, 4 שורות, 6 שורות, 8 שורות, 10 שורות וכן הלאה וכן הלאה. הגענו לשלב חיבור ריבועי הגרני, כך שאנחנו ניצור בעצם את המעטפת, את הדפנות של הסל שלנו. מה שעשיתי זה סימנתי כל עמוד שלישי מתוך 5 בפינה, עם העמוד המתאים ממול, ועשיתי את זה בפינות העליונות וגם בפינות התחתונות. ואז מה שאנחנו עושים, אנחנו מחברים על ידי הכנסת מסרגה לשני התפרים האלה בו זמנית, ואנחנו נסרוג לאורך הקו הזה חצאי עמודים. אז נתחיל כמו שהתחלנו עד כה. תמיד משכנו חוט, העברנו את קצה החוט על החוט שמחובר לחבילה ומגולגל על האצבע, אין שרשרת, וחצי עמוד נוסף לתוך אותו מקום. מכאן ואילך, אני בעצם סורגת חצי עמוד בכל שני תפרים מתאימים, עד שאני אגיע לתחתית, כשכאן יהיה בעצם התפר האחרון, ואז לסיום אני אצור עוד אין שרשרת אחת, אגזור ואשלוף מתוך התפר. באותו האופן אנחנו נחבר את כל שאר החיבורים בין הריבועים, אתם יכולים לראות שאני כבר עשיתי את זה, ונשוב כדי לראות איך אנחנו מחברים את בסיס הסל למעטפת להדפנות שלו. נתחבר לאחת מקצוות השורות שחיברו שני ריבועים. אני נכנסת תחת התפר האחרון או הראשון, תלוי מאיזה צד לקחתי את זה, זה לא כל כך משנה. ואני מושכת חוט, מעבירה את הקצה שלו על גבי החוט שמחובר לחבילה ומגולגל על היד, ואין שרשרת. זה רק כדי להתחבר לפס הזה. ועכשיו אני אחבר את הצלע שפנויה כאן לבסיס של העבודה שלי. זה לא כל כך משנה לי באיזה צד אנחנו נבחר. מה שמשנה זה לשים לב שאנחנו הולכים עכשיו לסרוג כל תפר פנוי לאורך הצלע, מול כל אחד מהתפרים לאורך השורות, בין אם זו שורה ראשונה או שורה אחרונה של אותו בסיס. אז אנחנו נעשה את זה, שוב, תפר מול תפר. כל אחד מאיתנו יסרוג את חצאי העמודים לאורך
כל השורה הזו, ונחזור כדי לראות איך אנחנו ממשיכים לחבר בצלע הבאה. ושוב הגענו לשורה המחברת, ניכנס לתפר הקיצוני בה ונסרוג עין שטוחה. ועכשיו אנחנו נחבר כל תפר לאורך צלע הריבוע למול תפר בסיום כל שורה. אבל כאן יש 38 תפרים לאורך הצלע וכאן יש 31. זאת אומרת שיש לי פער של 7 תפרים. כדי לגשר על כך אנחנו נחבר כל פעם 3 תפרים ובתפר הרביעי אנחנו נקפוץ על שורה אחת. אני אדגים, נכנסת לתפר הראשון ולשורה הראשונה וחצי עמוד. תפר הבא ושורה הבאה וחצי עמוד, וכך גם בתפר הבא. אז יש לי 3 תפרים שסרגנו תפר מול שורה. עכשיו אני אכנס לתפר הרביעי הבא, ואני לא אכנס לשורה הבאה, אלא אני אדלג לשורה שאחריה. אז אלה היו 3 תפרים רגילים, ואז דילגתי וסרגתי את התפר הבא למקום הבא. הדילוג לא נעשה כאן, הדילוג נעשה רק בשורות מאחור. שוב רביעייה חדשה. תפר מול שורה, זה 1, זה 2, זה 3, וזה צריך להיות 4. במקום להיכנס לפה אני מדלגת הרביעי על המקום הבא. פעם אחרונה שאני מראה לכם, ואחר כך כל אחד ימשיך בנפרד. 1, 2, 3, ואת הרביעי אני נכנסת פה לפי הסדר, אבל כאן מדלגת על שורה. כל אחד מאיתנו ימשיך עד הסוף באותו האופן, וניפגש כדי להראות איך להמשיך מכאן. ושוב הגענו אל שורה מחברת, ניכנס לקצה שלה, ועין שטוחה. נותר לנו עוד לחבר את הצלע הזו, שפה שוב זה קל מכיוון שזה אחד מול השני, תפר מול תפר. ואז שוב אנחנו נגיע לכאן ונתחבר לקצה בעין שטוחה, ואז נעשה בדיוק אותו דבר כמו שעשינו קודם. לאורך השורות אנחנו בכל פעם נתחבר ל3 תפרים תפר מול שורה, ובתפר הרביעי נמשיך כאן לפי הסדר אבל נדלג פה על שורה אחת. נסיים בסופו של דבר כאן בעין שטוחה ונגזור ונחביא את החוטים. וכעת אנחנו נסיים בכמה סיבובים שיסרגו סביב על כל היקף הסל שלנו. כשאנחנו נתחיל לסרוג בשורה מחברת, ניקח את הנוחות ונתחבר בעין שרשרת ונסרוג חצי עמוד על כל אחד מהתפרים לאורך הסל. כשנגיע שוב לנקודת חיבור, לשורת חיבור, נסרוג עין שטוחה ונמשיך סביב. פירוט הסיבובים שיסרקו מופיע בהוראות הכתובות שלנו, ואנחנו נשוב ביחד אחרי שנסרוג את כל החלק הזה כדי להראות היכן ממקמים את הידיות. אז כל אחד מאיתנו ימשיך לסרוג סביב, כמות סיבובים בהתאם לרשום, ונתראה בהמשך. ידיות הסל סרוגות בשורות בדיוק כמו הבסיס. החידוש היחיד שיש לנו כאן זה החלפת הצבע, שתכף אנחנו נדגים. כמובן שיש פה שונות בכמות עיני השרשרת. עבור הידיות סרגתי 61 עיני שרשרת ו-60 חצי עמודים החל מתפר שני מהמסרגה, החל מעין שרשרת שנייה מהמסרגה.
ועשיתי שימוש במסרגה יותר קטנה, מזו שסרקתי את שאר הסל במסרגה 6 מילימטרים, כדי שהידית תהיה קצת יותר הדוקה. אז סרקתי לי פה דוגמית קטנה של 5 שרשרת ו-4 חצי עמודים החל מעין שרשרת שנייה מהמסרגה, וסרקתי 2 שורות, וכעת אני רוצה להחליף את הצבע בשורה הבאה. בתפר האחרון שאני סורגת, אני אקח חוט ואמשוך לולאה, ויש לי כעת 2 לולאות על המסרגה, ובאופן רגיל הייתי לוקחת עכשיו חוט וסוגרת את חצי העמוד. אנחנו נוותר על השלב האחרון, ונגיע בעצם רק לשלב הזה. לשלב אליו הגענו לאחר שנכנסנו לתפר האחרון ולקחנו את החוט. אז יש לי 2 לולאות על המסרגה. אני אניח לחוט הישן ואקח חוט חדש, ואת המשיכה האחרונה של התפר האחרון אני אעשה עם החוט החדש. אין שרשרת, אני מתהפכת וממשיכה לסרוג. כדאי כמובן לקבע את 2 החוטים האלה על ידי קשר אחד, ויותר מאוחר אנחנו נחביא את החוטים. אבל מכאן ואילך כבר אפשר להמשיך לסרוג כרגיל, ונניח ואני רוצה עכשיו להחליף שוב צבע, מה שאנחנו נעשה בסיום השורה, נסרוג את התפר האחרון ולא נסיים אותו, ניקח את החוט החדש, ונמשוך את המשיכה האחרונה של התפר בעזרתו, ואז שוב החלפנו צבעים. לאחר שסיימתי לסרוג את הסיבובים שלי, ואתם יכולים לראות שיש לי כאן בעצם 2 סיבובים בנוץ, סיבוב אחד במלגה צהוב ו3 סיבובים במלגה שמנת, אנחנו נחבר את הידיות שלנו. אני מחברת אותן בהמשך ישיר לקו החיבור של כל 2 ריבועים. ניקח את הצד הימני של הידית ונחבר, תדמיינו שזה מחובר כך אבל מבפנים. זאת אומרת, אני מגיעה עד הסיבוב הצהוב, אבל אני עושה את זה מבפנים, נצמיד עם סיכה, נעשה את אותו דבר גם בצד השני, וכמובן שנעשה את אותו דבר גם עבור הידית השנייה. ועכשיו אנחנו ניקח חוט, את אותו החוט איתו סרגנו, ובעזרתו אנחנו נתפור בצד הפנימי של הסל סביב הידית וגם בקו ישר לאורכה, כשאפשר כל פעם להיכנס ממש בתפרים הקיימים, כמעט לא יראו את זה, אני חושבת שמרחוק בכלל לא יבחינו בזה. אז כל אחד מאיתנו יתפור את הידיות ונחזור לראות את הסל המוכן שלנו. אפשר להקטין או להגדיל את מידותיו על ידי סריגת פחות או יותר סיבובים בריבועי הגרני. אחר כך נצטרך להתאים כמובן את הבסיס, ואז כמספר העמודים על צל הריבוע נסרוג עיני שרשרת ונוסיף עוד אחת. בשורה הראשונה נסרוג חצי עמודים החל מעין השרשרת השנייה מהמסרגה, ונמשיך לסרוג בשורות עד שיווצר ריבוע. גם את הידיות נוכל להתאים לגודל שאנחנו רוצים. אפשר לסרוג פחות או יותר עיני שרשרת עבור אורך שונה, ופחות או יותר שורות עבור עובי שונה. את מגוון חוטי סופרקי תוכלו למצוא בשלל חנויות יצירה וסריגה בישראל. אני ממליצה לבקר באתר סופרקיט על מנת לצפות בקטלוג הצמר החדש ולהירשם להדרכות ולהטבות ייחודיות. כמובן שמי שמעוניין ליהנות מהדרכות נוספות וחדשות מוזמן להירשם לערוץ היוטיוב של חברת סופרקיט ושלנו ולעקוב אחרינו ברשתות החברתיות. שתהיה לכולכם סריגה נעימה.